לסיום החלק הצנוע שלנו בפני ההצגה שאתם תראו, אז יש בחוש גדול גיא ממן, איפה אתה כאן גיא? שלום לך גיא, שלא תכנן לנצח פה היום, אבל הצעתי לו לנצח כיוון שהוא עשה עיבוד על מאוס צור. עכשיו מה זה עיבוד? רק אני אומר לכם, זה לא עיבוד באלף, זה עיבוד בעין. תחשבו שיש לכם ספר ציורים, נניח, ובעמוד 12 זה ספר צביעה, יש ברווז שקופץ למים, וכל ילד יוכל לצבע אותו באיזה צבע שהוא רוצה. אז נגיד שהברווז שקופץ למים זה השיר מאוס צור, ובא גיא בתור ילד וצבע אותו בצבע מאוד מיוחד. תזרבו בפנים את המנגינות של מאוס צור, וזה הולך ומטייל בכל מיני מקומות, כמו הרבה ברווזים כאלה, כל אחד דומה לשני, אבל קצת שונה. אתה מוכן גיא? אתה רוצה את המגן שם בצבע? יאללה. ואני פשוט אשב ואהנה לראות את הילדים עובדים עם גיא תמיד. ולמצא, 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 ולמצא,